מה אנחנו רואים פה, מאיה? אני? ספרי לנו. אוקיי, רגע, לא, צריך מבחוץ. אז רגע. פה. עוד קצת, עוד קצת. קצת, רגע. רגע. אקשן. אוקיי, אז תשימי לב, רגע, אנחנו בחצר הפנימית. זה החדר של אוהד, עם הסלון וכן הלאה. עם החדר שלו. החדר של אוהד, ואז יוצאים לחצר פנימית. יש המון. והולכים למטבח, שהוא המבנה ממול. לאוהד יש את החדר השווה. אוהד הוא הבעלים של כל הבניין אגב. נכון לעכשיו. מה, אנחנו באמצע תוכנית. אוהד הסביר לי, אז אנחנו בחצר הפנימית, נכנסים למטבח. אוהד, אני חושב שאתה צריך להדגים חלק מהבישולים, אז... מקרר? מקרר, מלא במיטב אבות המזון. צנזור לצרי? כן. לא, בדרך כלל זה לא ככה. אבל יש פה גם כמה דברים, כן, לא, אנחנו במסיבה עכשיו. בסדר. בדרך כלל זה מלא בבישולים. סיבה, זה חרפה. כל הזמן זה ככה. כן. זה המטבח הקאט שלי, מאוד פעיל, כל יום אנחנו מבשלים פה ביחד, כיף נורא. נראה מתי מה יש לנו. כל הכלים זה של בעלי הבית? כן, הכל בא עם המקום. אתה מבשל עם השותפים שלך? כן, אני מבשל עם השותפים. בבוקר אני מבשל לבד, כי אף אחד לא מתעורר ואני תמיד קם מוקדם ועושה שקשוקה. אבל בערב בעיקרון הם עוזרים עם מבשלים. חלק חשוב בכל מערכת יחסים, גם שותפים. מקסים. יפה. מקסים. ממש... כן, זה נחמד.